תודה שעזרת לי לספר לכולם, לא הייתי מצליחה לעשות את זה לבד. זה בסדר, גם את עזרת לי בכל מיני דברים. את בטוחה? הצלת לי את החיים, זוכרת? סליחה על האיחור, בנות. הכנו לכן הפתעה. אתם בוכים מסוכרים? מקווה שהיית אוכלת כאלה כשהיית קטנה. לא, אמא שלי הייתה רופאת שיניים. עכשיו אף אחד להגיד לי לא. אולי גם הפעם לא תוכלי. גם אתם בוכים מסוכרים וגם בארץ ישראל? התגשמו את כל החלומות שלי, בטח שאני אוכל. קרמל זה קשה. למי נעזר לכם? לא. עד שהוריתי אותו כל היום. זאת פעם ראשונה שלנו, אז מקווים שיצא טעים. מה, לפני האוכל? לפני האוכל, במקום האוכל. מה זה משנה? בתיאבון. אבל תנו ביס ממש גדול כדי לקבל את הטעם של התפוח והקרמל ביחד. נכון. למה יש לזה טעם של... מטומטמים, זה בצל! אבל מקומל. אני חשבתי לעצמי איזה חמוד אורי, עשה משהו להזכיר לי את הבית. מה זה, מה? חשבת שאני חמוד? אל תשווה לי אפילו, איך חושבו שם? אוף, אופו מפה. איך חושבו שם? נו? תהיה תמיד. איך עשיתם את זה? היי נאר.